טוב, אז אנחנו למדנו, היה לנו שיעור על האסלאם, לא על האסלאם ממש, מדוקטור קדר, על משהו נתן ג'מה. אז אנחנו קצת יותר בעניינים כשאנחנו נפגשים פה עכשיו עם המוסלמי. אבל בכל זאת צריך להיפגש איתו מהעין האמונית, מהזווית של עם ישראל. ועוד, ויש לי פה עוד איזשהו דף שנעבור, אולי נספיק לעבור על חלק ממנו, ובשבוע הבא אנחנו מתחילים את היהודי. בסדר? אז בואו, אז אנחנו עכשיו במאמר הראשון בפסקה ה'. בסדר, פסקה ה', יש בה את הקטע הראשון שזה התשובה לנוצרי, ואחרי כן מתחילה ההתייחסות לאסלאם. בסדר, אנחנו יחד, גם בספר... אחרי כן קרא לחכם מחכמי האסלאם ושאל אותו על דעתו ומעשהו. אמר לו, תראו, בוא נגיד ככה, שיהיה ברור. כן, גמרנו, עשינו את זה גם דרך הדף של הנוצרי וזה. מוחמד נולד כרונולוגית בשנת 570 לספירה. הוא נולד הוא התייתם והוא נולד והוא חי בבית דודו בעיר מקה. אתם איפה זה? בסדר, העיר מקה. פה זה מפרץ אילת, וזה מפרץ סואץ נגיד, וכאן ממשיך ים סוף, וכל הגוש הזה כאן זה ערב הסעודית, העיר מקה נמצאת כאן, העיר מדינה נמצאת פה באיזשהו פחות או יותר. זה מקה וזה מדינה. וזה מפרץ אילת, וזה מפרץ סואץ, וים סוף ממשיך כאן. ממש מקיף את הכל, מגיע בסוף כאן עד מצרי בבל מנדב. לא מכירים את השמות האלה. פה למטה זה מצרי טיראן. שמעתם את זה פעם, זה השמות האלה? היית ערב, היית? עליתי גם פעם קרה לנו פה, פעם כאן, אתם רואים? שלא תתבלבלו, כאן. פה נסע כאן סטיל וספינת טילים ועפה פה והתיישבה פה על החוף. למרגלות מדינה, ואנחנו הגענו עם יסורים, לקחנו את כל האנשים, הגיע הרב הסעודית, היו בסדר איתנו, הגיע מכאן גוררת, שאלפה אותו חזרה לים. איך זה יכול לעלות? לדעתי עד עכשיו עוד משפטים אותה. הרב, איך זה עלה? איך זה עלה לשם? עד גל. גל. לי כל גל עושה מזכרת. כן, טוב. אז הוא אומר ככה. כלומר, עוד פעם. למה אני אומר את השנים? בשנת 622 הייתה ההגירה, הג'רה, ההגירה של מוחמד ממקה למדינה, ושתי הערים האלה נהיו קדושות. במקה יש את הקעבה, את האבן שהם, הכל לקחו מאצלנו. אבן השתייה כאילו? כן, אבן השתייה, אצלנו זה יש אבן השתייה, אז שם יש את הקאבה, אבן השחורה, מה שזה מדינה, זה המקום שבו הוא גדל, שם הם אומרים שהוא, שם ליד מדינה
הוא קיבל את ה... מהמלאך גבריאל, אני מדגיש את זה. הוא מעולם לא אומר שהוא קיבל נבואה מאת השם, הוא אומר, קיבלתי מהמלאך גבריאל את התורה, וזה הקוריאן, וקיבלתי אותה מגילות מגילות. כן, טל. אבן השתייה זה משהו מושיקאי או מה שהבא נדבר? לא, מה פתאום, חס ושלום, לא זה ולא זה. אבן השתייה זה אבן שממנה הושתת העולם. מה שמשה היכה עליו בסלע, זה האבן, זה הסלע שמשה היכה עליו, אין לו שם. החורב. אז איך זה קשור אלינו? מי מריבה. אבן השתייה בהר הבית, בהר הבית, סלע היסוד של הר הבית מתחת לכיפת הסלע. למה קוראים לה כיפת הסלע? כי היא יושבת על הסלע, והסלע הזה הוא אבן השתייה. מסורת שלנו, זה רק מסורת, זה, למה נקרא אבן השתייה? שממנה הושתת העולם. משם התחיל העולם להיבנות. אז הם לקחו את זה אליהם. אז הוא אומר, אנחנו מקיימים הייחוד והקדמות והחידוש והייחוס אל האדם ונוח, ושוללים הגשמות, ויאמר לזכותה של ה... ואני רוצה להדגיש את הדבר הזה על ההתחלה. גם הרמב״ם בסוף של רומן הלכים אומר שגם הנצרות וגם האסלאם, למרות שהם יקמו ושינו ועשו הרבה תקלות בדרך, בכל זאת יש להם חלק בהפצת ההנהגה האלוקית. הנצרות בדרך של, קראתי לה, לא אני קראתי לה את זה, הרמב״ם קורא לה, במקום אחר הוא קורא לזה ככה, בדרך של אלילות מגוהצת, דהיינו השילוש, האב, הבן, רורה מכירים את זה, לא רוצה לחזור על הדברים, אבל, והאסלאם, שזה 600 שנה, 622 שנה אחרי, האסלאם זה כבר סיפור אחר. האסלאם אומר, אין הגשמה של האלוה, יש אלוקים, אללה, יש לו נביא, מוחמד, יש תורה, ברציונל, יש פה התקדמות גדולה, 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 באמונה בלעז מונותאיסטית, ובאמונה באל אחד בעברית, בלי ערבובים של ביטויים של עבודה זרה. בסדר? אז הדבר הבולט שאנחנו נפגשים איתו בנצרות, סליחה, באסלאם מיד, בזכות האסלאם, שמדובר באחדות האלוה ולא בשילוש, לא באיזושהי דרך שקשורה לאיזשהו ביטוי של עבודה זרה. ובאמת הרמב״ם פסק בהלכות עבודה זרה, שורה תחתונה, תדעו את זה, למרות שתכף אני אראה לכם, אם יהיה לנו זמן, אני אראה לכם מחלוקת בסוגיה הזאת. הרמב״ם פסק שורה תחתונה, שהאסלאם זה לא עבודה זרה. בסדר? חשוב לדעת את זה. וממילא מסגד זה לא עבודה זרה, וממילא, אני לא אומר שזה מצווה גדולה להיכנס אליו, אבל אין איסור מוחלט להיכנס למסגד. יש, אתם יודעים, להר הבית אסור להיכנס, ולמסגדים בהר הבית ודאי, אין שום דיון. אף אחד לא נכנס להר הבית ושוטף את הר הבית. יש הר הבית, אם זאת הפלטה של הר הבית, ופה טיפת הסלע, ופה אל-אקצא, אז נכנסים מכאן, הולכים פה קצת, ככה, משהו כזה, זה בערך מה שעושים. חלק. זה, אנחנו, יש בזה מחלוקת, יש בזה מחלוקת בין... לא, בין כל החכמים לחמישה... לא, מפה אפשר להמשיך. אולי אפשר להמשיך משהו כזה, אבל בכל אופן, פה נמצא קודש הקודשים. הם ידעו בדיוק איפה לבנות את זה שלהם. פה הם בנו את זה בדיוק על קודש הקודשים, וכאן אסור, וכאן כל המתחם הזה של כיפת הסלע, של הכיפה המוזבת, אסור להיות בה בכלל לכל הדעות. יש דעות שאומרות, אבל גם אז צריך לטבול וצריך זה. בקיצור, יש איזו מחלוקת גדולה מאוד, גדולה מאוד מאוד. אנחנו הולכים על פי הפסיקה של הרבנות הראשית לישראל, ועל פי הפסיקה של הרב קוק, ועל פי הפסיקה של ברום שפירא והרב מרדכי אליהו והרב עובדיה יוסף, הפסיקה שאומרת לא עולים להר הבית.
אני לא בא ואומר לכם מה לעשות. מי שעלה, מי שיש לו איזשהו מנהג במשפחה שעושים את זה, צריך לעשות את זה בזהירות ולטבול ולדעת בדיוק לאן ללכת ומה לי, איפה להיות וזה. אבל אני, או שוב, הרב, אני רק מדגיש לכם שהסיבה שלא נכנסים פה לכיפת הסלע, שהסיבה שלא נכנסים ל... אני כשהייתי ילד בכיתה ה' הייתה מלחמת ששת הימים, ושבוע אחרי שנגמרה המלחמה הלכתי עם אמא שלי, אמרתי לה שאני רוצה ללכת לראות את זה, הלכנו לכיוון הכותל. עכשיו, לך תדע שם איפה הסמטה שיורדת לתוך הכותל. המשכנו ישר, פתאום מצאתי את עצמי בתוך זה. אמרתי, אמא שלי, איפה הכותל? אמרתי, לא יודעת לאן הגענו. נכנסנו לתוך כיפת הסלע, ראינו את אבן השתייה, מה אני אעשה? יש בו כבר גלגל לי שאני אראה את זה, והייתי ילד... אבן כאילו? סלע. עכשיו, מה יש על הסלע הזה? רק שתהיו בעניינים. איזה דמיון מזרחי יש למוסלמים. מה יש על הסלע הזה? אתם זוכרים שמוכן... אין, אמרתי לכם, בקוריאה לא מוזכר ירושלים במילה אחת. במילה אחת. לא. לא מוזכר גם לא בחצי מילה. גם לא בעל. כלום. אין ירושלים. איפה כן יש ירושלים? באחת ההדרות, בתורה שבעל פה, באחד הסיפורים של התורה שבעל פה שמביאים אחרי, אז כתוב שמה שהגיע שמוחמד חלם, תקשיבו, מוחמד חלם שהוא הגיע לירושלים, והמלאך גבריאל לקח אותו על סוסה שקוראים לה אל בורק, והוא לקח אותו על הסוסה הזאת לירושלים, ושם אותו על הר הבית, ושמה הוא נתן לו עוד כמה עניינים, לימד אותו כמה דברים שם. כל זה היה לו בחלום. לאסלאם אין יותר מאשר חלום שמספרים שהייתה ירושלים פעם בחלום אצל מוחמד. עכשיו אני, בניגוד לכולכם, וזה טוב שכך, הייתי שם, ומה שרואים בסלע, יש בסלע שקע. אני זוכר את השקע הזה, אבל ברבות הימים התברר לי שהשקע הזה זה איפה שהרגל של מוחמד דרכה ועשתה שקע בסלע, ככה המוסלמים אומרים. זוכרים, הכל היה בחלום. איפה שהרגל שלו דרכה בסלע ועשתה בו שקע כשהוא נפגש עם המלאך. ואתם יודעים איך קוראים לרחוב, לרחוב של הכותל, איך הם קוראים לו הערבים? מוחמד. סמטת אל בורק. למה סמטת אל בורק? סמטת הסוסה. סמטת הסוסה של מוחמד. ככה הם קוראים לרחוב הזה. ושוטרים מותר לעלות לשם? בטח. מצווה, מה זה מותר? מצווה. אתה רואים, אני הייתי פעם אחת, אני גרתי בעיר העתיקה, אז התפללתי הרבה בכותל. יום אחד התפללתי בכותל, זרקו אבנים, הרחבה התמלאה, בלי להגזים, שכבה כזאת, כל הרחבה התמלאה באבנים. מאיפה זה הגיע? הערבים הצדיקים האלה, כשהם הולכים, באים להתפלל, הביאו בבגדים שלהם, בתיקים שלהם, בזה, הביאו מזוודות של אבנים, והביאו, החביאו אותם. ואף אחד לא ראה, כי למשטרה שלנו יש להם מגבלות מאוד גדולות אליהן להיכנס לזה. ובסוף הם התחילו שם התפרעויות ובלגן וזרקו אבנים, וזה היה נזכר את הדבר הזה. ובנס אף אחד לא נפגע שם. בנס אף אחד לא נפגע. כן, יכול. הדוקטור הזה שהיה פה הזכיר שכאילו הוא חלם בלילה שהוא הגיע למסגד הרחוב שזה משהו ביניהם, ואז היה איזה סיפור. כן. הם שיפצו את זה לירושלים. הוא אמר... הביאו את הסיפור על ירושלים. נכון, הוא אמר שהוא הגיע אל הקצה. בחלום הוא הגיע אל הקצה. והקצה זה לא מדינה, זה הקצה של מכה. הרחוק. קצה הרחוק. ואל אקצה נקרא
כאילו זה, הם הפכו, הם לקחו את הקצה הרחוק של, של שמה, והפכו את זה לאל-אקצא בהר הבית. הם הפכו את זה כי לא נתנו להם להגיע למדינה. נכון, כן, כן, כן. זה בכלל האסכולה, האסכולה האסלאמית הזאת עשתה את זה. לא האסכולה הזאת, זאתי לא יכלה להגיע, זאתי יכלה להגיע רק לפה. אז הם קראו לירושלים, אז הם הפכו את ירושלים לעיר המרכזית שלהם. החלום שלו לא היה. החלום שלו היה חלום. אם הוא חלם אותו, בחלום. לא, אם הוא חלם אותו, אז הוא... אז הוא לא חלם, הוא לא חלם אותו, אל תדאג. כן. אז ממה השקע זה נצר? סתם שקע שקע שם האבן? כן, אבל הערבים בדמיונות שלהם אומרים שהשקע בסלע... זה התביעת רגל של מוחמד שחלם חלום שהוא שמה. אה, לא כתוב, זה בשום מקום. זה בשום מקום. כן. איך אבל באמת האסלאם זה לא עבודה זרה? הרי הם לא מאמינים באלוהים כמו שלנו, הם מאמינים באל אחד. אין אלוהים מבלעדי אללה. כן, אבל הם מאמינים באל אחד. במשמעות של דבר יש אל אחד. אי אפשר לקחת את ה... זאת התקדמות מטאורית של האסלאם על פני הנצרות. כן, אבל לא עדיין עובדה זרה, כי זה עדיין אלילי, זה אל אחד, זה לא כמו שאנחנו מאמינים שזה שונה. לא, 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 בואו תראה עוד פעם, סתכל יחד איתי. והייחוס אל האדם, ושוללים הגשמות לגמרי, אתם רואים מה אני קורא? בשורה הרביעית, בקטע השני בפסקה ה'. ושוללים הגשמות לגמרי, ואם יראה שום דבר בדיבור, אם כתוב זרוע, יד, עין, אוזן, הקדוש ברוך הוא מקשיב, ידו, זרוע נטויה, מה כל זה? נפרש אותו ונאמר, כי הוא הדרך השאלה וקירוב, אין שום הגשמה באסלאם, אין. יש להם הגשמה, כן. היחס שלהם לקוריאן זה קצת יחס של עבודה זרה, אל הספר עצמו. אבל אם קביעתנו, הנה, אתם רואים, אם קביעתנו, אומר המוסלמי, כי ספרנו, הקוריאן, הוא דברי אלוהים. והוא בעצמו מופת, מחויבת עלינו קבלתו בגלל עצמו. למה? למה הם אומרים שצריך לקבל את האסלאם, אומרים את הקוריאן? כי הקוריאן הוא ספר כל כך יפה, כל כך מעניין, כל כך מיוחד, אי אפשר לאדם לחבר כמוהו. ולא פסוק מפסוקיו. ונביאנו ומוחמד אומרים שיש אלוהים ויש מוחמד, יש מוחמד שזה חותם הנביאים, הוא חותם הנביאים. עכשיו פה הבעיות מולנו, הוא מבטל את כל התורה שקדמה, מבטל את כל התורה שהייתה עד אז, ומה שהוא אומר זאת התורה המעודכנת. דרך אגב, חייב לומר לכם את זה. עשו עבודות, ויש לי את הספר, לא זוכר איפה יש לי אותו, אבל היה לי אותו באיזשהו מקום. לקחו את הקוריאן ועשו עליו עבודה והראו איך כל הקוריאן, אתם רואים מה הוא כותב כאן, ספר מדהים, מפתיע, איך זה, פלאי, מבריק. כל הקוריאן זה פסקאות לא מדויקות, כי זה נאמר לו בעל פה על ידי איזה יהודי אחד, לא מדויקות, מצוטטות מבראשית רבה ומאוד מדרש. אבל הכל מסתמך על ספר בראשית, על פירושים בבראשית, בעיקר על בראשית רבה ובראשית. ממש ציטוטים לא מדויקים משם. ויש קוריאן שיש לו כתוב שורה ועל יד זה מקור. שורה, מקור. רק שתבינו על איזה ספר. והוא אומר, הספר הזה אי אפשר לאדם לחבר כמוהו. איך, על מה אתה מסתמך שהספר הזה הוא ספר אלוקי, עליון? הוא נראה כזה. הוא נראה, נכון, בוא נראה לך מה זה הספר. הספר הזה זה העתקה, חלשה של בראשית רבה. מה בראשית רבה? זה ספר תנאי. נכתב הרבה לפני. איך קוראים לספר שהוא מפרש את ההקבלה בין קוריאן, קוריאן עם פירוש. לא, איך קוראים לספר שהוא מקביל בין זה ספר מחקרי, אני לא זוכר איך קוראים לו עכשיו.
ראיתי אותו בעיניים, ראיתי את הפירושים שם. מה זה, איך הספר זה קוראן הרבי? קוראן? ספר, אנחנו נותנים דרך אגב. אני... מותר לקרוא אותו? אני לא רציתי לעשות את זה, אבל הצבא, לא אני, הצבא, בטקס... בטקס... בהשבעה, נותן ברית חדשה לנוצרים, תנ"ך ליהודים, וקוריאן למוסלמים. איזה נוצרים? עברו הרבה ספרי קוריאן דרך ידיי. אני גם פעם ראיתי גם קוריאן למכינה, היה פה, לדעתי אולי יש פה אפילו. אני לא ראיתי, אנחנו לא ראינו בזה שעד את הרבינר, זה לא ספר עבודה זרה. זה ספר, אמרתי לכם, ספר בעברית קלה ועילגת דברים. הוא במקור שלו ערבי. אבל היה תרגום שלו בעברית, כן, אבל זה בעברית קלה ועילגת ברעיון שלה. היא לא מגיעה, היא מאוד מאוד לא לקחה את המשפטים עד הסוף, כי הכל היה שם בערך, כן. אתה היית הרבה איתה שם, יש לך שם את האתגורים של כאילו לאחר לפורי להיכנס, חוץ מנגיד לכהן הגדול, לכהנים, לכהנים כאלה, לכהנים, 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 מי אמר שלא קורה להם כלום? מה אתה יודע להסביר? מה קרה? ממה מישהו מתהפך באוטו שלו דקה? מה אמור לקרות כאילו? כי אם יהודי נגיד נכנס לשם, מה אמור לקרות? כאילו עונש זה לא מיטה? כאילו כביכול בתורה זה... עזר הקרב יומת, וזה מיטה בידי שמיים, וזה לא קשור אלינו, ואנחנו לא מנהלים את הקדוש ברוך הוא, זאת התשובה האמיתית. לא מנהלים את הקדוש ברוך הוא ולא מנהלים את הדרך שלו בעולם, הקדוש ברוך הוא פועל את הפעולות שלו. וזה שמוסלמי נכנס, מצד אחד זה מאוד מאוד חמור, אבל מצד שני, זה שהמוסלמים מחזיקים, הם יודעים את זה, שהם מחזיקים עמדה על הר הבית ולא משחררים שם את העמדה הזאת שלהם, זה עצמו נותן להם תוקף וחוזקה גדולה מאוד בארץ הזאת. זה כאילו, הכל ככה, הכל ברור, הכל ברור, התמונה ברורה. הר הבית נחשב יותר קדוש, מבחינה מקודם הערבי, נכון? זה סיבה פוליטית. משה דיין, שהיה שר הביטחון במלחמת ששת הימים, איך שנגמרה המלחמה, קרא לו וואקף. הוואקף זה אחראי ההקדש. מטעם הממלכה הירדנית, קרא לוואק ואמר להם, קחו את המפתחות של הר הבית, אני נותן לכם את השליטה בהר הבית. כאילו כביטוי של רצון טוב. אנחנו לא מתעסקים לכם במקומות הקדושים שלכם, אנחנו לא עושים לכם בעיות, אנחנו נהיה בכותל, אתם תהיו שם. זה גם מקום קדוש לנו. נכון, אבל אנחנו לא יכולים להיכנס אליו. הוא הכי קדוש לנו. הוא אמר, קחו אותו. הוא עשה את זה דרך אגב גם שם, וגם במערת המכפלה. לדעת אז נכון? חמור מאוד. הפירוש נכון, אבל זה שלנו. נכון. אז באיזה סרט הוא נתן את זה? היה מותר להיכנס לשם. היה מותר להיכנס לשם? לא היה מותר. היה מותר להיכנס במלחמה, להילחם ולכבוש את זה. אבל אסור להיכנס לשם. אבל מה זה משנה? אסור, כמו שיעל אמר, אסור לדרוך שם לאף אחד. כל עוד לא, רק שיבנה מקדש, יהיה אפשר להיכנס לעזרה, ונצטרך כולנו להיות, להתאמה מטומאת מת, תהיה פרה אדומה, וכולנו נתאהר, והכל יהיה בסדר, ונוכל להיכנס. עד אז לא נכנסים. אתם עולים להר הבית? לא עולים להר הבית. עולים להר הבית. עולים להר הבית. אמרתי, יש אסכולה גדולה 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 שלא עולה. אמרתי, הרבנות הראשית לישראל, והרב קוק, ומלא מלא רבנים, הרב אברום שפירא, והרב אליהו, והרב עובדיה, מלא רבנים שאמרו שלא, ויש הרב דוב ליאור אומר שכן, והרב קורן אומר שכן, ויש עוד עשו, והרב אליעזר מלמד אומר שכן, יש עוד כמה רבנים שאומרים שכן,
ויש כאלה שנכנסים, אבל מי שנכנס נזהר מאוד להיכנס בנתיב מאוד מאוד עוקף, מאוד עוקף, ולעשות את תהליך טהרה, מקווה וזה, למרות שזה לא מספיק. למרות שזה לא מספיק. מה? אבל יש שכינות על זה שם, זה הבית. מה? לא, חילוניות, מעורבות. כן. לא, אבל הם ממש קרובים לתוך הזה, הם לא קרובים. לא, הם ממש קרובים. אני לא אתפלא אם לא שאלו אף אחד אם מותר או אסור מה שהם עושים. מה אני עושה להם? זה נגד המדינה. אני אומר לכם שאתם כשתהיו חיילים בצבא, יש מסלול בחינוך שנכנס לתוך הר הבית. והמסלול שנכנס לתוך הר הבית, אחרי זה הולך לכנסיית הקבר. אז צריך לא להיכנס, לא להר הבית, ואחרי שעורים לכנסיית הר הקבר, גם לא להיכנס. צריך להיזהר מזה, אסור. וידכם על העליונה, כי הפקודות של הצבא מאפשרות את זה. לא נכנסים, בשום אופן לא נכנסים להר הבית. בטח גם מי שנכנס, צריך לדעת היטב, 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 איפה מותר לו לדרוך ואיפה אסור. אתה יכול לדרוך מקום אחד וללכת סנטימטר עד עכשיו, וכבר להיות, זה כבר ממש דין מוות על זה. אם איזה בית מדרש אתה הולך? הבית מדרש שאני הולך איתו, אני לא אומר לכם מה לעשות, אני אומר, הבית מדרש שאני הולך איתו, שהולכת איתו הרבנות הראשית ישראל, שהרב קוק הולך איתו, שגדולי גדולי ישראל אמרו, אנחנו מחכים בסבלנות עד שכל עם ישראל יוכל לעלות להר הבית, בינתיים לא עולים אליו. ויש אחרים שאומרים, אפשר לעלות, במקומות מאוד מסוימים, בזהירות גדולה, אחרי טבילה ואחרי זה, בסדר. וואי וואי, אני רואה, חשבתי שאני גומר את כל האסלאם איתכם עכשיו. בסדר, הוא מבטל כל התורה שקדמה, וקורא האומות כולם אל האסלאם. עכשיו תשימו לב, חברים, תשימו לב, מה הגמול של מי שהולך עם האסלאם, אתם יודעים? מה הגמול של המאמין באסלאם? תראו, השבת רוחו אל גופו בגן עדן. בגן עדן הרוח נפרדת, ובגן עדן הרוח נפגשת עם הגוף, ותענוגות שאינם נפסקים, במאכל ומשתה ותשמית, וכל מה שהתאווה, כל מה שהיה אסור לך בעולם, מותר לך בגן עדן. גם. יין אסור, בשר מסוג מסוים אסור, הכל יהיה מותר לך בגן עדן. אתם מבינים? אני רק רוצה שתבינו. יש למעשה, אז מה זה אומר על המעשה בארץ? מה פרוש אין משמעות? זה לא באמת אסור. לא, מה שאסור לך פה, יהיה לך כיף איתו בעולם הבא. אז זה אומר שמה, שזה מותר או אסור? מותר. אסור לרצוח. מותר או אסור? אסור לרצוח, אין דיון בזה. מה, יהיה לך פתאום מותר בעולם הבא? אסור לאכול חזיר, אז בעולם הבא מותר לאכול חזיר? לנו. חס ושלום. למה? כי המצוות אצל, באסלאם, ובזה אנחנו נעמוד, המצוות באסלאם, הן באות להגיד, עזוב אותי עכשיו מההיגיון, אני אומר לך גבולות גזרה. אני לא אומר לך עכשיו שהקדוש ברוך הוא עכשיו נפגש איתך ונותן לך ברכה, אני נותן לך גבולות גזרה. איך חיים בתוך עולם פראי? חיים עם גבולות גזרה. תשמור את גבולות גזרה פה, תקבל את כל מה ששמרת פה, תקבל בעולם הבא. אין לך שם פרדייז בדמיונות המזרחים ביותר שלו. כן. לפי היהדות, העם קיים מצוות כמו עולם עולם? לא. לפי היהדות, הקדוש ברוך הוא מקיים מצוות. האם אתה מקיים? זה הנשמה שלך היא שמה. אני לא יודע לענות על השאלה הזאת, אבל אני חושב שהנשמה היא לא חייבת. מזלת השרים הראשונים שלו, שבעולם הזה, לפרוש מצוות, זה לעולם עולם. בסדר? וגמול הממרא, השבתו אל אש שלא יכלו עיניה לעולם. אז הוא שמע שיש גן עדן ושיש גיהנום. מאיפה הוא שמע את זה? שמע את זה מהחבר שלו היהודי. ואז הוא אומר, גם אצלנו זה ככה. גם אנחנו כאלה. יאמר לזכותם שהם מאמינים בבריאת העולם, בניגוד לפילוסוף.
יאמר יאמר לזכותם שהם אומרים שיש תורה, אבל מה הם אמרו? שלתורה נוצר עדכון אחרון. בסדר? לאסט עדכון. וקוראים לעדכון האחרון, בזה זה דומה. קוראים לעדכון האחרון הקוריאן. הברית החדשה מבחינתם זה כפירה. הנצרות מבחינתם זו כפירה. היהדות ככה. הרב, גם אם היהדות וגם הנצרים לא אוהבים את הנוצרים, למה לא מתאחדים כוחות על הנוצרים? אתה מכיר את ההיסטוריה? אתה יודע כמה מסעות, כמה מלחמה היה, כל הצלבנים והצלבנות ומסעות הצלב? זה היה נגד האסלאם, זה לא היה נגד עם ישראל. עם ישראל בדרך חיסלו אותו לנורא. אנחנו לא מחדים כוחות עם האסלאם ביחד על הנוצרים. כי האסלאם לא... האסלאם גם איתנו לא הולך. צערנו הרב. לא עושים. טוב, זה מסובך, זה פוליטי הדבר הזה, אבל... הם לא עושים... היום, תראו, היום, אני אגיד לכם באופן כללי, מה שהנצרות עושה, הנצרות לקחה את האסלאם, הלבישה, נותנת, מספקת לאסלאם הרבה מאוד אנרגיה. אני תכף אראה לכם על מה אני... הוא הגיע? דקה. נותנת לאסלאם הרבה מאוד אנרגיה ודוחפת את האסלאם אלינו. למשל, אתם יודעים שיש בעולם רק גוף אחד שנקרא אונרה. אונרה. זה גוף של האום שמתייחס לפליטים הפלסטינים וממשיך לתת להם, ממשיך לשמור עליהם ולשמור שישארו פלסטינים בתוך המחנות פליטים. לא הייתה שום בעיה לקחת אותם ולדאוג שהם יהיו. ועכשיו טראמפ רוצה לבטל את הכסף הזה. ביטל? זאת אומרת, הגיע הזמן שהפליטים האלה לא היו פליטים, אבל אירופה נותנת כסף לאסלאם, אומרת לאסלאם, תשמרו על מה שאתם, ומה המחיר של זה? שכל ילד צומח שאומרים לו, אתה יודע למה אתה גר בתנאים כאלה? בגלל האל-יהוד האלה, תמשיך לשנוא אותם. ככה המעגלים מתגלגלים בעולם. טוב, נמשיך הופעה הבאה.